שלום לכולם. אתם רוצים לשמוע שיעור על השירות הצבאי? אני רוצה לומר לכם שאין דבר יותר מתוק ואהוב ושמח לפני הקדוש ברוך הוא משירות צבאי. מה זה אין דבר יותר? יש דברים יותר. לרקוד בפורים בזה. ולשמוח עוד מעט פורים. יש פסוק שאומר בשירת דבורה. אור ומרוז אמר מלאך השם, אור הוא ארור יושביה, כאילו באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. הפסוק הזה מדבר בשירת דבורה על אלה שבאו למלחמה ואלה שלא באו למלחמה. חלק באו, חלק לא באו, כידוע. אז על מרוז כתוב שלא בא. לא באו לעזרת השם. עזרת השם בגיבורים, ולכן כתוב שברק שימט אותם ב-400 שופרות. פאו! 400 שופרות, שמעתם פעם 400 שופרות ביחד? זה חתיכת אירוע. כן? אור האור יושביה, איך לא באתם? איך אתם? אתם רואים שאנחנו במצוקה ואתם לא באים לעזור? אבל מהפסוק הזה לומדים כמה שהפסוק הזה כל כך כואב, לומדים משהו מאוד חשוב. אומר רש"י, מה זה אלוהים, לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. איך עוזרים לקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה זה הקדוש ברוך הוא? מה גודלו של הקדוש ברוך הוא? רוצים קצת פרופורציה? מה גודל השם? אז אני לפני כמה שנים טסתי, המקום הכי רחוק שטסתי אליו אי פעם, זה לברזיל. זה כמה שעות טיסה? הרבה. לניו יורק זה 10 שעות, אומרים, בערך. אז שם זה בערך 20 שעות. וזה רק חלק קטן מכדור הארץ, נכון? אתה טס, ישן, קם, רואה, וואי, אוקיינוס אינסופי, עננים אינסופיים, יבשה, יערות אינסופיים. איפה אתה כזה פירור קטן? אז זה כדור הארץ, זה חלק מכדור הארץ. שמש היא יותר גדולה מכדור הארץ פי מיליון בנפח. פי מיליון. במשקל זה רק פי 300,000 במשקל, כי זה יותר גזים. מצאו לפני חודש, אני חושב, כוכב, שהוא גדול פי 17 מיליארד מהשמש. אתם יכולים לך לתפוס את המספר הזה בכלל? כדור כוכב אחד ביקום. פי 17 מיליארד מהשמש. אתה יכול לתפוס את המספרים האלה, את הגודל הזה, את גדולתו אין חקר. זה הגודל האלוקי, האינסופי. ואתה יכול לעזור לו? כי לבוא לעזרת השם, איך אפשר לעזור לו? איפה אתה מול ה... מול הגודל הזה בכלל? כי במה נחשב? אומר הפסוק, מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה. אם אתה עוזר לעם ישראל, אתה עוזר לשכינה. אתה מתגייס, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה עוזר לעם ישראל, אתה עוזר לשכינה. זה דברי נבואה של דבורה. זה נבואה, זה לא, תגיד, איזה מישהו אמר איזה סברה באיזשהו מקום. זה הפסוק, פסוק מפורש. וזה כל כך יקר וחשוב, כי זה לא סתם לעזור, שאדם מוציא מכיסו $1,000. ושם. אתם יודעים מה? $1,000,000. אדם עוזר, שם $1,000,000. ולא, זה הרבה יותר. אדם מוכן להקדיש שנה או יותר משנה, שנים מחייו, לסכן אותם. לסכן אותם. למען עם ישראל. לעזור לעם ישראל. אדם צריך להיות מודע כל רגע ורגע לזכות העצומה הזאת. שזה מעלה. מלבד העובדה שזאת המלחמה שאנחנו נלחמים עכשיו,
הם מלחמת מצווה, כנראה כל שלושת המלחמות. הרמב"ם אומר, יש מלחמת מצווה, יש שלוש אופנים. אחד זה כיבוש הארץ, הוא כותב שבעה עממים, הרמב"ן אומר, תמיד מצוות יישוב הארץ מוזכרת בתורה, המצווה הזאת עשרות פעמים, לא אגיד לכם כמה, רק אני אגיד לכם, שתהיו בצבא, תפתחו תורה, את מי בראשית, עד לילה כל ישראל, תספרו כמה עשרות פעמים התורה מדברת על מצוות כיבוש הארץ ויישוב הארץ וחשיבותה ומעלתה. הרבה מאוד פעמים, לרוב חשיבותה, זה מצווה אחת. מצווה שנייה היא מצוות עזרת ישראל מיד צר, שהיא בחינת לא תעמוד על דם רעך. שמכוחה אברהם הולך ונלחם בארבעת המלאכים. כי זאת מצווה גדולה, אתה לא יכול לראות מישהו בסכנה. זה לא תעמוד על דם רעך. מכוחה אברהם נלחם בארבעת המלאכים, ואנחנו ממשיכים את דרכו של אברהם. ויש דעה שאומרת שהמלחמה היום בעזה ובחיזבאללה וברשות הפלסטינאית זה תמחה את זכר עמלק. יש כאלה שיורים עם קפצונים אומרים תמחה את זכר עמלק, ויש כאלה שלוקחים מג ואומרים תמחה את זכר עמלק. מה נראה לכם יותר חשוב, קפצונים או מג? תבחרו. אדם פעם מישהו אמר לי, הרב, אני בבעיה, אני בפורים, יהיה בצבא. אמרתי לו, אתה רוצה להחליף אותי? בוא, תן לי את המאג שלך, אני תכף את הקדח קפצולים שלי. אמרתי, ומה אם פרשת זכור? אמרתי לו, תשמע, כל מה שקוראים זכור, למה קוראים פרשת זכור? עם ספר תורה, עם הטעמים התימנים והאשכנזים, ו... למה? כדי לזכור טוב איך... אתה לוחץ, מסתכל טוב בכוונת, ואתה יורד טוב במאג. זה מה זה? כל המצוות זכור זה בשביל... יש לך יותר זכור מאשר... להיות בטומט, או להיות בטנק, או להיות... אפילו בהפסמאות. להיות שותף למערכה כזאת. הכי תמחה את זכר. כותב הרב סולובייצ'יק, וראיתי שאבא גם כן אומר ככה, אומר הרב סולובייצ'יק, הרמב״ם לא אומר על עמלק כבר אבד זכרם, כמו שאומר על שבעה עממים. אומר למה? כי לא אבד זכרם. למרות שסנחריב בלבל את העולם, לא אבד זכרם. אנחנו מדי פעם מוצאים אותם. וגם בדורנו מוצאים אותם. וכל מי ששונא לישראל בעצם, כמו שאתה רואה אותם, אתה... כל הבחינות של עמלק אתה מוצא בחמאס. כל הבחינות. כל מה שחכמנו תיארו איך נראה עמלק זה הם. כמו גרמניה הנאצית, כמו איראן השיעית. מין שנאה מתועבת. אז אתה במלחמה אחת מקיים מצוות כל כך חשובות שהתורה כל כך הדרה בהם. אתה צריך לזכור, שאול המלך, בגלל שלא קיים את תמחה את זכר עמלק את ביי, ירד ממלכותו. כי זה לא שאל, זה לא איזה, טוב, יש לי תרייג מצוות, לא תרייג, במאזן אני בסדר. זה לא ככה. זה מצווה חשובה. עזרת ישראל מיד צר זה כל מי שמציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא. חייל הוא לא מציל נפש אחת מישראל. ראה מישהו טבע בים, הלך, קפץ, הוציא אותו והציל אותו. הוציא מכיסו כסף, שילם על התרופה והציל אותו. זה מציל אלפים ורבבות. מי שקורא את כל התחקירים שהצבא עושה עכשיו על התוכנית של הנוחבות האלה, יודע שאמן קטן עליהם. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף אנשים, ביום אחד בשלם מבוז. זה התוכניות שלהם. אתם לא הראשונים, אנחנו כבר מכירים את התוכניות האלה. אבל זה התוכניות שלהם היו. ובאכזריות, ובתועבה, ובשנאה, וברשעות כמו ש... ודאי גונב לאוזניכם מה שהיה בשמחת תורה. אז חייל מציל מכאלה. זה מה שהם רוצים לעשות.
אלה מסוריה, אלה מלבנון, אלה מיהודה ושומרון, אלה מעכו, אלה מלוד. חייל צריך לדעת, הוא נלחם ומציל מפני הדברים, הוא צריך כל רגע לזכור את זה, ולרקוד, איזה זכות יש לי שיש לי מדי צהל. איזה זכות עצומה. הרמב״ם אומר על הזכות הזאת, יבנה בית נאמן, וזה זכות לא ולבניו עד עולם. זו זכות כל כך גדולה, שהיא מדור, כל המצוות זה נוצרי חסד לאלפים, אבל למצווה הזאת כתוב מפורש, תזכרו את המשפט, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים את השם אלוקיך. על מה זה נאמר? על העובדה שדוד נלחם למען עם ישראל. אז מה הוא זכה בזכות זה? תחזרו על הפסוק. נפש אדוני צרורה בצרור החיים את השם אלוקיך. אתה הולך לצבא, אתה זוכר שנפשך צרורה. צרורה. מה זה צרורה? נפשך, צרורה. קשורה, נכון? בצרור החיים, בחיבור של חיים, איפה? יחד עם השם. ואת נפש אויביך יקלען לה בכף הקלע. אלה דברים שצריכים לזכור אותם. כשאדם הולך לצבא הוא צריך לזכור את זה כל יום. כל יום. למה לפעמים בצבא יש הסחות דעת. כמו כל דבר של קדושה, לגודל קדושתו יש גודל הסחות הדעת. אז זה חשוב מאוד שאדם שמתגייס שידע את גודל המעלה שיש לו כשהוא מתגייס לצבא. גודל עצום, גודל עצום. ובכלל, במיוחד שבשירות צבאי, בשונה מכל דבר אחר, יש בחינה של מסירות נפש. אנחנו יודעים שבחינה של מסירות נפש זה בכלל מציאות אחרת. עד כדי כך שכתוב על רבי יוסף קארו, שהיה פה בצפת עיר הקודש, אולי בבניין הזה, כתוב עליו שהוא השתוקק כל חייו למסור את נפשו למען עם ישראל, מהקדושת השם יתברך. ויש שואלים, ובצדק, מרן ורבנן, מרן, רבן של ישראל, רבי יוסף קארו, מה חסר לך? לקחת את כל גן עדן כבר. עם התורה שלך הפכת עולמות. אתה צריך עוד מעלה? ואיזה עוד מעלה? של מסירות נפש. אז הסביר הארי ז"ל שמעלת מסירות נפש היא מעלה את כל כלל ישראל. כמו שאנחנו יודעים, יצחק אבינו, שהייתה לו מסירות נפש, גודל המסירות נפש קיבל מעלות רוחניות אדירות, הוא ואברהם, בי נשבעתי לנאום השם. כי יאנו שעשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך וברכך, והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, ככל אשר על שפת הים, וירס זרעך את שער אויביו, בגלל מה? בגלל מסירות נפש. לא פחות מזה מקבל כל חייל שיש לו מסירות נפש. מסירות נפש שכמנה מסירות, אגם שהוא לא נפסב, לא נסרט. עצם המסירות. עצם המסירות הביאה מה כל כך גדולה ליצחק, שהגמרא אומרת שבזכותה הוא מצליח לכפר על עוונותיהם של כל עם ישראל בכל הדורות. זה רובד עצום. רובד עצום. אני לא יודע אם אתם רוצים עכשיו אחרי השיחה הזאת להקדים את הגיוס שלכם. אתה אומר, אם זה כזה רובד, זה... לא, גם יש חשיבות גדולה מאוד. ויש אתם שיהיו לומדים תורה עכשיו. אבל אל תחשבו שאתם הולכים לשם, אתם... איזה הפסד. לא, זה מעלה עצומה. זה מעלה עצומה וזה מעלה עצומה. ודבר בעיתו מה טוב.
כל כך המעלת העצומה כתוב אצל, אומר אור החיים הקדוש, כתוב אצל תמר, תמר שהיא מסרה נפש כדי לא לבייש את יהודה, ויהודה שבעקבותיה גם מוסר נפש, ואומר צדקה ממני, שבזכות זה הם זוכים להביא נשמה לעולם, נשמת דוד המלך עליו השלום, נשמת מלכה משיחה. איך הם זוכים להביא את נשמת מלכה משיחה? בזכות המסירות נפש. אתם רוצים להביא את נשמת מלכה משיחה? תתגייסו. מה? רוצים? בטח. רוצים? בטח. כשאתה מתגייס, אתה מביא את נשמת מלכה משיחה. עצם המסירות נפש שלך, שאתה הולך לטובת כלל ישראל, אתה זוכר להביא את נשמת מלכה משיחה. ולא רק, כתוב שכשיהודה ערב בעד בנימין, אומר לו, ישב לעבדך תחת ענה ערבת לאדוני, נכון? יש לו ערבות הדדית על אחיו. הוא מוכן להיות עבד עולם כדי שאחיו, וכדי להיות ערב לאחיו. בזכות זה, מה קרה? יהיה שלום בין האחים, נכון? בזכות זה, ותחי רוח יעקב אביהם, חזרה עליו רוח הקודש, נכון? בזכות זה נפסק הרעב. הרעב העולמי נפסק, למה? כי ליהודה הייתה מסירות נפש מתוך ערבות הדדית לאחים שלו. אתם רוצים שתחזור רוח הקודש? כן. אז זה שאתם מתגייסים, אתם מביאים את רוח הקודש לעם ישראל. אתם רוצים שיהיה שלום בין האחים? בטח. אז ההתגייסות מביאה לכם שלום בין האחים. אתם רוצים שיהיה שפע גדול בעולם? אז זה המסירות נפש, זה כוחה של מסירות נפש. אנשים צריכים להבין שהעוצמה הגדולה של המסירות נפש, שהאדם מתגייס, היא לאלה ולאלה. היא לאלה ולאלה, כן. לגבי ההנהגה. מה? לגבי ההנהגה של צה"ל. ויש שואלים. הרי צה"ל לא מתנהג בדיוק כמו אצל דוד המלך. באמת שאלה קשה. ואנחנו צריכים גם כן לדאוג שיהיה הנהגה יותר מתוקנת בצבא, וצריך לחלק את ההנהגה לשניים. קודם כל ההנהגה בענייני צניעות, שזה בכלל לא פשוט, שהצבא משתדל, אבל לא משתדל מספיק שיהיה צניעות. יש מקומות שיש את הרוב הדברים נושאים. וצריך לדעת שזה לא חדש. אומר הרמב"ן על התורה, ידוע על הפסוק, כי תצא למלחמה, ונשמרת מכל דבר רע, ידוע שבמחנות יש כל תועבה. כך כותב. והתורה מצווה שאנחנו צריכים להיזהר מכל התועבה. אפילו מלשון הרע. מדיבור רע. כל דבר רע. ודאי בצניעות, ודאי בקדושה, כן? כי השם הולך ומתלך לקרב החניך, אבל ההתמודדות הזאת הייתה תמיד. אומר הרמב"ן, זה לא התמודדות חדשה. לכן התורה אומרת, כי תצא למלחמה, ונשמרת מכל דבר רע. אנחנו צריכים לפעול שזה לא יהיה במחנה ישראל. אבל לא בגלל זה התורה אומרת, אל תצא למלחמה. שניים, ההנהגה הצבאית, שהיו צריכים לפעול יותר בתקיפות מול אויבינו ושונאינו, ולפעמים ברכות, כן, כזאת ואחרת, זה גם דבר ידוע. לא חדש, לא חדש בישראל. כבר שאול המלך היה צריך להשתפר בתחום הזה, כמו שאומר לו שמואל הנביא, והוא לא היחידי שהיה צריך להשתפר. אבא היה צריך להשתפר בתחום הזה, טעה. אף על פי כן, אנחנו כן מתגייסים. למה? אני רוצה להגדיר את זה ולומר, לעצמי אמרתי. אמרתי את זה גם היום וזה בראיון רדיו. יש לנו היום בישראל מנהיג שנקרא ביבי, ראש הממשלה.
הוא מנהל את המערכה הזאת כבר למעלה מחמישה חודשים. מתוך אחדות של העם, בסך הכל, ברובה דרובה, מתוך הסכמה של העולם, ברובה דרובה, והעורף הכלכלי של ישראל הוא מספיק חזק להחזיק את המערכה הזאת, והעורף החברתי חזק, הוא מצליח להנהיג את המלחמה הזאת ביד תקיפה, לא פעם מול נשיא ארצות הברית, להגיד לו, אדוני, אני מצטער, קיבלתי בקשתך, אנחנו לא ניישם אותה, אנחנו ניישם מה שטוב לישראל, לא מה שטוב לך. אני מבין שיש לך אילוצי בחירות, אילוצי החיים של חיילה יותר חשובים לי. אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שיש לנו מנהיג כזה. אם אתה מסתכל על סקלת המנהיגים בישראל, אתה אומר, טוב שהוא עומד בראש המערכה. עם הביקורת שיש לי עליו, על 95% ממה שהוא עושה, אני חושב שמגיע לו באמת יישר כוח עצום. על 5% יש לי ביקורת. לא שהמספרים המדויקים, בערך ככה המספרים. אני אגיד לכם יותר מזה. תסתכל על המנהיגים בעולם. היית מחליף אותו בביידן? מישהו פה היה מחליף, היה אומר, אנחנו תורמים את נתניהו לארצות הברית, תנו לנו את ביידן. מישהו היה מחליף אותו? מה? יש, כולכם פה נבעטים מהרעיון. נכון? אתה אומר, אני לא רוצה להחליף אותו ב... באיזה מנהיג? אולי אני אחליף אותו. לא, אני עדיין לא שם. אבל אני אדון בזה אחרי השיעור. אני רק אומר, אתה לא, אתה אומר, ברוך השם שהוא נמצא. שהוא מנהל את המערכה. עם כל הלחצים מבית, בחוץ, מיועצת המשפטית, ולא יודע מאיפה אני. מנהל אותו כמו שצריך. אז יש מורכבות בחיי צבא. יש הרבה מורכבות בחיי צבא. אבל זה לא מוריד את גודל המעלה העצומה שיש לאדם שמשרת בצבא. שהוא בא לעזרת השם, לעזרת השם הגיבורים. צריך לזכור את הדבר, זה דבר עצום הדבר הזה. ובכלל, אנחנו צריכים להבין, כל פעולה שאנחנו עושים עכשיו זה פעולה היסטורית לדורי דורות. היסטורית לדורי דורות. אנחנו לפעמים אומרים, אך, ימי תש"ח, הקמת המדינה, איזה גודל. לא יודע אם באותה שעה אנשים הרגישו זה אותו גודל. היו כאלה שלא הרגישו, לא הרגישו. ששת הימים, אני הייתי שם. כמה שהרגשנו את הגודל, לא הבנו איזה גודל זה האירוע הזה. יום כיפור, לא הבנו את גודל האירוע. גם עכשיו אנחנו מבינים, ולא מספיק מבינים את גודל האירוע. זה אירוע שיש לו הדים לכל האנושות. כל הגלובוס. מסתכל, מה קורה פה? מה קורה בג'באליה, מה קורה בחאן יונס, מה קורה עם רפיח? מתי כבר רק מישהו סוף סוף את רפיח? אין. יש הפגנות בכל העולם. בעד, נגד. 82% מתושבי ארצות הברית בעד. תהיו רגועים. כל הרעש זה מעל 18%. אנחנו עושים פעולה שהיא ממש עושה מלחמות, בורא ישועות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות. זה המציאות. כל חייל עושה את הפעולה הזאת. עד כדי כך שהזוהר כותב ש... יש חרב השם. מה זה חרב השם? אומר הזוהר, חרב השם זה שם י' כו' כעל החרב. על הניצב של החרב, אות י', על החרב עצמה, אות ו'. זה שתי הפיות שלה, שני עין. י' כו' כעל החרב. וגם על החרב של מטה, היא תשקיף של החרב של מעלה.
אז גם כן בחרי הפשמת הזה אותיות יו"ד כו"ד כ. וגם בהם 16. הם 4. הם 4. מה? תבור. גם בתבור. ההדק זה היו"ד, הרובה זה הו"ב, הנוקר זה ה' הראשונה, והכלי זה ה' השנייה. תגיד, מה אתה כותב את שם השם על התבור? על ה-M16, M4, מה אתה? כבוד הרב. לא אני, זוהר מפורש. מה ההבדל בין חרב לבין M16? או גם תותח, אותו דבר. וטנק אותו דבר. וחטא שלוש אותו דבר, וכיפת ברזל אותו דבר. כן, כן, ממש צריך לדעת. במקום לכתוב על, על הפגז, תכתוב עליו לשם יחוד קודשי הברוך הוא שכינתה. ממש, ככה. זה המציאות. צריך לדעת להכיר. כי שם השם נקרא עליך. במיוחד אם אתה חייל בצבא. זכות עצומה. הדבר הכי חשוב בצבא, את כל מה שאמרנו בשיעור הזה, זה תקציר, כן? צריך לזכור אותו יום, יום, יום. לזכור אותו יום, יום. על זה נאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. חכמינו אמרו את הפסוק הזה על מה? על תפילין, נכון? זה פסוק נאמר על תפילין. למה על תפילין? כי בתפילין, מתי קיבלנו תפילין? תפילין קיבלנו את הפסוקים של תפילין, את שני, כדי שהוא היה כביאך זה נאמר באמצע יציאת מצרים, נכון? אז בכדי שהוא היה כביאך אתם מוזמנים להסתכל ולראות, המילים יד חזקה וחוזק יד מופיעים 4 פעמים. כי בחוזק יד הוציאך השם ממצרים. כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. הקדוש ברוך הוא אמר, אני פה מנהל את העולם, לא אתה פרעה, עם כל הכבוד, זאת הצידה, נכון? או אתה בעצמך תגיד, בעל כורחך אין. ככה היה ביציאת מצרים, נכון? יד חזקה. עם כל הכבוד לפרעה, וכל הכבוד הראוי והנערץ שיש לנו לחרטומים, ולעבדי פרעה, ולכל היועצים למיניהם, דבר עלינו יקום לעולם, נכון? זה יד חזקה. זה התגלה ביציאת מצרים. באותה פרשה כתוב, והיה לך לאות על ידיך. תדעו מה עד ה... מה זה ידיך? יד חלשה שלך, נכון? למה? כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. מה קשור עם השם? יד חזקה שלו עם יד חזקה שלי. שאלה ברורה? מה בין היד החזקה של הקדוש ברוך הוא ליד החלשה שלי? התשובה שכשאתה מניח תפילין, השם עוז שלו לעמו ייתן. השם נותן את העוז שלו לך. לכן הדבר הכי חשוב בצבא זה תפילין. הרבי מכבד עליו השלום, ששת הימים, נלחם, שיפיצו מצוות תפילין בכל ארץ ישראל. יצאו החסידים שלא עבדו בכל הצמתים, אמרו לו, כבר רבנו, איך אפשר, צניעו את זה. בדיוק אותה ניחוצה לעם ישראל. ומאז ועד היום מניחים תפילין לעם ישראל. צריכים ששת הימים. ותפילין, תפילין זה השם עוז לעמו ייתן. ממילא ראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. זה בתפילה, אתה, במלחמה, אדם זוכה שהעוז האלוקי מתגלה דרכו. סתם ככה צהל מנצח, אתם חושבים? לא? ממש לא. צהל מנצח, כי עוז השם מתגלה דרכו. אפילו בא עם 16 שלו. זה הפשט, כי השם הלוך מתהלך בקרב מחניך. איפה בקרב מחניך?
במטבח? בחמל? איפה הוא נמצא? איפה בקרב החניך הוא נמצא? באדם עצמו. בחייל עצמו. בקרבך הקדוש. זה הזכות העצומה של כל מי שמשרת בצבא. יש שאלות? מישהו לא במקום קרבי. גם מישהו באפסנאות. גם מישהו בכלא 4. בסדר? הוא חלק מהצבא הגדול והקדוש ששם השם נקרא עליו. אבל עדיף להיות יותר בטופ כאילו? עדיף להיות במקומות של הטופ. כמו דוד המלך, שהולך בטופ, בראש החזית, הוא לא עומד מאחורי שמישהו אחר ילחם במקומי. הוא נלחם, כמו משה, שנלחם בסיחון ואוג, בעצמו, כמו שהגמרא אומרת. הוא בעצמו נלחם בסיחון ואוג. כמו יהושע, שנמצא עם הלוחמים בקרב. יש עניין להשפיע? בטח. זה שאתה בצבא, נלחם. זה משפיע. ובוודאי אחרי המלחמה, רק רואים אותך עם הפעות המתוקות שלך, זה כבר עושה את שלו. ודאי שזה עושה את שלו. עם ישראל רואה את זה. עם שרואה ומבין את המשמעות. שבני התורה ממשיכים את דרכו של משה רבנו, ממשיכים את דרכו של יהושע בן נון. בוודאי, גם בשיחות ובחיזוק ולחבק את האנשים. יותר חשוב מכל דבר תורה זה שאתה מחבק אותו. אתה אומר, נכון, אני יש פעות ולך יש תספורת חילונית. אבל אנחנו אחים. ואז הוא, כל המחיצות, שקר ששמו בינו לבינך, נופלות. כשמחצות שקר האלה נופלות, אני אשאל אותך, תגיד לי, זה התורה שאתם לומדים באמת מתוקה מדבש? אתה אומר לו, אחי, ממש. זהו. היה שווה לעבור לעולם של המשפט הזה. סתם, אתה דוגמה לשאלה, כן? עוד שאלות? שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לקיים את המצווה ולזכור כל רגע ורגע את גודל המעלה של השירות הצבאי שלכם. חזקו ואימצו.